question. Sechs Schwestern meiner Großmutter, einer Familie Schönfeld, die sind alle ermordet worden. Ihre drei Schwestern mit Familien und Kindern, Cousinen, Cousins, Schwangere, Alte, keiner ist von denen wiedergekommen. Hermann Beck, Emily Beck, Fritz Beck, Irena Beck, Ingrid Beck. Meine Großmutter. Albertine Neuland. Abba, Ach, Shalosh Dodot. Safta Shelly, Kol HaMishpacha, Shizu Ben Shisha Lishiva Achim. Asaba, Wa Safta Shelly. Doda Shelly, Shnei Dododim Shelly. 95% מהצילומים בעולם נכחדו, אין יותר צילומים בעולם. סבא, סבתא, אח ואחות. ניסקו. כן. ינואר 2015, כנראה הביקור ה-20 אולי יותר שלי בגרמניה, ומאז הפעם הראשונה בגיל 15 תמיד יש את הרגע הזה מול קצין ההגירה שהגרון קצת מתייבש. 50 שנה ליחסים הדיפלומטיים בין שתי המדינות ו-70 שנה לסוף המלחמה ההיא, אנחנו יוצאים לעשות אנליזה ליחסי שני העמים, מצוידים במחקר חדש ומקיף. Hello, Herr Fischer. מדברים עם שורת מנהיגים ודיפלומטים. For me, the past is present in the presence. משוחחים עם האדם ברחוב. Schuld. Das, wissen Sie, das ist 70 Jahre her. עם הכומר בכנסייה. כשאתם רוצים להתנתק מהעבר, העבר פועל מתחת לשטיח. עם מדריך התיירים באצטדיון המפלגה הנאצית בנירנברג. Can you imagine your grandmother sitting here or there? He said, yes, I have been there. Cheering Heil Hitler. They didn't ask anything here, they only cheered. עם הסופר במרתף הבירה. The next Hitler or the next movement like Hitler won't be looking like Hitler. מנסים להבין איך יצאה מהעם התרבותי הזה המפלצת המחרידה ההיא. Zu sagen, ich bin Deutscher, ist zum Beispiel auch etwas, was in meiner Kindheit, was ich gar nicht so ausgesprochen habe. Was er אומר עלינו ועליהם היום? לא לשכוח ולא לסלוח, ואם לסלוח, למי לסלוח? ואם בצד השני מישהו עדיין מרגיש חייב? גרמניה, 70 אחרי המלחמה. אנחנו מנסים לסמן נקודת אפס במסכת היחסים בין גרמניה שאחרי הנאצים ומדינת היהודים שבדרך, ומחליטים להתחיל בתמונות האלה. מחנה הריכוז בוכנוולד שבמרכז גרמניה, יום לאחר שחרור אפריל 45, החיילים האמריקאים מביאים את האוכלוסייה הגרמנית השכנה למחנה להתבונן במחזות הזוועה. אם יש מישהו שרוצה לטעון, לא ידענו, לא שמענו, אז הנה, בבקשה. אז גם התחיל מסע ארוך של העם הגרמני להתמודדות עם עברו. בישראל איש לא האמין בכך. אנחנו אז גדלנו בתחושה לא רק של שואה, אלא של ההדחקה הגרמנית אחרי השואה. Ob in West oder Ost waren die Menschen eigentlich mehr an ihrem eigenen Überleben interessiert nach dem Krieg. Ja, Besatzung durch die vier Mächte, Hunger und Zerstörung. ואז התחילו לדבר על שילומים. זה היה בראש ובראשונה קונרד אדנאואר. בן גוריון צדק. התמונות האלה הן אמנם מהמפגש ההיסטורי בין הקנצלר אדנאואר לדוד בן גוריון ב-1960 בניו יורק, אבל על השילומים החלו לשאת ולתת 10 שנים מוקדם יותר. כשמדינת ישראל קמה, היא הייתה בעצם בחצי פשיטת רגל. 44% של המערב גרמנים התנגדו לשילום השילומים. וידר גוט מחוק! ומה שנקרא שילומים, כשאני שומע את המילה הגרמנית הזאת, אתם יודעים מה פירושה בעברית? תיקון העוול! אני זוכר את בגין בכיכר מוגרבי, איך שאני התרגשתי מהנאום שלו נגד השילומים כילד. הייתי אז עם משה שרת בכנסת עצמה, הרבה קולות זועמים וקריאות. וזה נקרא וידר גוט מחוק! ופתאום צריך למצוא דרך איך להידבר עם הגרמנים. Verständigung oder sogar Aussöhnung mit dem jüdischen Volk, mit dem Staat Israel, wäre auf jeden Fall hilfreich, um Deutschland wieder ein Entree-Billett zu verschaffen in der internationalen Staatengemeinschaft. אין ספק היום שאלמלא השילומים, מדינת ישראל לא הייתה מצליחה להתחיל להתבסס בהתחלה, והיום אין אחד שלא מודה לזה.
השילומים במכונות, סחורות, דלק, סוכר, אפילו כלי נשק אמריקאים בהיקף אגדי של 3 מיליארד מרק ודאי לא פיצו על האובדן בשואה. אבל בהחלט אפשרו לישראל הצעירה להמריא ופתחו את הפתח לשלב הבא. ביום רביעי, בשעות אחרי 1965, כינון יחסים דיפלומטיים מלאים. השגריר הגרמני הראשון בישראל, רולף פאוולס, קצין לשעבר שאיבד את ידו בקרבות מלחמת העולם השנייה, מגיש כתב האמנה לנשיא שזר. גולדה מעקמת את האף. בחוץ הפגנות ענק. בגרמניה נוחת אשר בנתן, השגריר הישראלי הראשון, עידן חדש נפתח בין מדינת הקורבנות למדינת הצוררים. Oh, doch alle da, Mann. Sind doch alle da. Komm, hier kann ich hier was abnehmen? Nee, ich hab schon. אנחנו מגיעים לפרנקפורט, גרמניה. עוד פרויקט של אבני נגף יוצא לדרך. בגרמנית הן נקראות שטולפה שטיינה, אבני מעידה הן מפוזרות בכל פינה בגרמניה, שיגרון של אדם אחד, האיש הזה, גונטר דמינג, שקובע את מרצפות המתכת הללו מול כל בית שבו התגורר בעבר יהודי. להזכיר, להטריס, להנציח. Den Namen zurückzubringen, und zwar dorthin zurückzubringen, wo das Grauen begonnen hat. Denn Auschwitz war weit weg. Und dann hat mir der Rabbi von Köln auch noch mitgegeben, als zum Talmud, ein Mensch ist erst vergessen, wenn sein Name vergessen ist. גרמניה עוסקת הרבה בעברה, אבני נגף, לוחות זיכרון, אנדרטאות, מוזיאונים ותוכניות לימוד. אבי פרימור, שגריר ישראל שעבר בגרמניה, משוכנע שמדובר בעיסוק אמיתי ומהותי. האם אתה יכול לצטט לי מדינה אחת בעולם, אחת ויחידה, שמקימה אנדרטאות לזכר הפשעים של עצמה? אין לזה אח ורע מלבד גרמניה. אין. אבל השקפה שונה לגמרי, מציג לנו העיתונאי הישראלי אלדד בק. תביא חיבוק. אנחנו מכירים עוד מהצבא, אבל בק עם משפחה בעלת שורשים בווינה, חי בגרמניה כבר 12 שנה, ובספר שפרסם באחרונה בשם גרמניה אחרת, הוא מביע דעה מאוד נוקבת על מה שלדעתו מעולם לא ממש התרחש במדינה. אני יוצא נגד הצביעות. צביעות שאומרת גרמניה עשתה דברים מסוימים, כשבדיעבד הדברים הללו בדרך כלל לא נעשו. אלדד בק, מה אתה רוצה מהם? יש להם מוזיאונים ואנדרטאות. אנחנו מזכירים לבק שדווקא על כריכת ספרו נמצאת האנדרטה החדשה בברלין לזכר השואה, אבל הוא לא מתרגש ממנה. אם אתה היום עורך משאל עם על קיומה של האנדרטה, האם צריך לשמור אותה או לא, הרוב יהיה נגד. אנשים באים ואומרים לך, 70 שנה אחרי, תן לנו להיות נורמליים, והנורמליות הזאת אומרת, תן לנו להיות אנטישמיים. אנטישמים בדיוק, כמו שהצרפתים מרשים לעצמם, והספרדים, והאירים, זה שהייתה שואה לא הופך אותנו הגרמנים, מה שנקרא ללא נורמלי. אנחנו משוטטים ברחוב הגרמני, בלא פחות מ6-7 ערים בגרמניה, מנסים לאמת את ההנחות הסותרות לגבי השאלה האם למדה או לא למדה גרמניה מהעברה, אם רוצה או לא רוצה להמשיך לזכור, לדון, לפשפש. Spontaneous, whatever you feel. אנחנו מציגים לגרמנים מילים, מבקשים את התייחסותם. Juden. Was ich dazu denke? Juden wurden halt schon immer verfolgt. Juden. Anything. Ja. I like Jewish person. Ja. Mir ist egal, ist so gut. Alles ist so gut. Im Moment ein schwieriges Thema. Hitler? Ah, Hitler. Schlimm. Schuld. Schuld. Yeah, I feel guilty. Really? Yeah, I feel guilty. 70 years after. Yep. The Germans especially, I think we are guilty. We are guilty. Still? Our parents still. I feel guilty for every Jewish in the world. Das ist 70 Jahre her. 70 Jahre. Denke ich nicht mehr drüber nach. Gone. Gone. Don't blame it on us. Yes. Man kann jetzt langsam vergessen, dass das eine ewige Schuld ist. Napoleon hat ja auch so und so viele umgebracht und Kriege geführt. Und da sagt man nie was. Auch die Juden haben also genügend kleine Kriege geführt gegen Ägypten und so weiter. Und da sagt da niemand was. Nur bei den Deutschen hackt man rum. למדו או לא למדו, רוצים או לא רוצים לעסוק בעבר. בסקר מקיף שמתפרסם הערב לראשונה כאן בחדשות 10 ובעיתון בילד הגרמני, אומרים 58% מתוך 1,000 נזכרים גרמניים, אנחנו רוצים להתקדם, לא לעסוק בעבר. הם אומרים, זה היה, אנחנו התמודדנו, אנחנו הבנו מה שהיה, אבל בואו נעזוב את זה להיום, זה פחות משפיע על מה שקורה היום. וזו השאלה שנשאל הציבור הגרמני בסקר. היום, 70 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה, אם אנחנו צריכים להמשיך לדבר על רדיפת היהודים או לשים סוף סוף את העבר מאחורינו. כאמור, קרוב ל-60% חושבים לשים את העבר מאחורה.
die eindeutig... יושקה פישר שימש כשר החוץ הגרמני במשך 8 שנים, נחשב ידיד מובהק של ישראל, למרות שבא מחוגי השמאל, היה ראש מפלגת הירוקים. אנחנו פוגשים את פישר לשיחה בלשכתו בברלין, רוצים להבין ממנו מה זה אומר ששישה מכל 10 גרמנים רוצים להניח לעברם. Can you understand it? There is a desire for normality, but it's our history. And we can't escape the consequences of our history. You don't think that... אנחנו שואלים את פישר, האם האליטות בגרמניה שחושבות כמוהו לגבי ישראל אולי מנותקות מהעם הגרמני, שבעצם רוצה להניח לשואה? Leadership is not defined by listening to the majority's voice. The majority's voice is important. But if you think as a political elected leader, that it's wrong or it's not the right thing to do for your country. You have to follow your own inner voice, and that's what Adenauer did. מזל של ישראל טמון כנראה באישה הזו, אנגלה מרקל, הקנצלרית שגדלה דווקא במזרח גרמניה, אבל מחויבת לנושא היהודי כפי ששום קנצלר מאז קונרד אדנאואר לא היה מחויב. אני מודה לכם שניתן לי לדבר אליכם כאן בבית מכובד זה. זה כבוד גדול עבורי. אני חושב שהגברת היא בהרבה דברים עדיין מבחינתי אניגמה. היא מאוד מודעת לשואה ולעבר הגרמני. היא מאוד קשורה לאותם אירועים היסטוריים. זה מאוד מאוד רובץ על תודעתה. זה נושא של שכנוע פנימי שנובע מקריאתה את ההיסטוריה הגרמנית, מהנושא של השואה ומהתפיסה שביטחון ישראל הוא חלק ממה שנוגע לנרטיב הגרמני של לעולם לא עוד. ועם זאת, שתי צוללות מתקדמות שמימנה גרמניה בתקופת הקנצלר קול, ועוד 3 צוללות שלפי הדר שפיגל הן בעלות יכולת גרעינית וניתנו בשני שליש מחיר מתקופת מרקל. גיבוי שנותנת ממשלת גרמניה לישראל במוסדות האירופיים, כל אלה רחוקים מאוד ממה שחש הציבור הגרמני. Man muss auch bestimmte Kapitel mal abschließen können. Wenn Herr Netanyahu Geld braucht, dann appelliert an unsere Verantwortung. Das funktioniert nicht. בסקר המיוחד של קרן ברלסמן, רק 40% מהגרמנים חושבים שיש להם אחריות מיוחדת לגורל העם היהודי. בשאלה במי צריכה גרמניה לתמוך בסכסוך הישראלי-פלסטיני, חושבים רק 15% שכנראה הוא בהחלט בישראל, אבל 42% חושבים שהממשלה הגרמנית צריכה לתמוך בשני הצדדים באותה מידה, 32% חושבים שאינה צריכה לתמוך באף אחד מהצדדים. יחסי ישראל-גרמניה זה פרויקט של אליטה. זה לא פרויקט של העם. לא של שתי החברות. זה זרם מאוד מאוד ברור ובולט בחברה הגרמנית של אנטי-ישראליות מוחלטת, כלומר של שלילת קיומה של מדינת ישראל. ועם זאת, לא כל גרמניה בורחת או מתנערת מעברה. יש בה רבים שמישירים מבט אל המראה, והמראה לא מעלה זיכרונות מלבבים. Dieser Bart ist so berühmt, mir ist das sehr bewusst. Also wenn ich diese Verwandlung vornehme, das hat manchmal wirklich auch ein bisschen was Unheimliches, ja doch. אנחנו בפוצדם, בחזרות להצגה קברטית העונה לשם הקליט "Mein Kampf", פרייתו של המחזאי הגרמני בעל השורשים היהודיים ג'ורג' טבורי, ובה אדולף הצעיר פוגש בדמות בדיונית של יהודי בשם שלמה הרצל בווינה של שנות ה-20. הרצל עוזר למתג את השפה מהמפורסם, שלצערנו יביא את האומן האוסטרי הכושל רחוק מדי. Wenn meine Zeit gekommen ist, da werde ich dich angemessen entlohnen. Und wenn du richtig alt bist, da finde ich eine saubere Lösung für dich. Ich glaube, dass es immer ein Thema bleiben wird. Und ich glaube, dass es für jede Generation immer wieder einen eigenen Anteil gibt, der zur inneren Klärung notwendig ist, sich mit dieser Zeit auseinanderzusetzen. Ich kriege meine besten Ideen in der Nacht. Ich halte es aber nicht für sinnvoll, es als Stigma immer mit sich herumzutragen. Ich will nämlich gar kein Maler werden. Und ich bin stellenweise überrascht gewesen, wie stark es in der Welt immer noch mit Deutschland verbunden scheint. Ich will die Welt. So, so. Die ganze? Ja. Neuseeland inbegriffen? Besonders Neuseeland. Da ist ein hohes Interesse da, sich auch mit dieser Zeit auseinanderzusetzen. Denn sie bleibt für Deutschland eine wichtige Zeit, eine dunkle, wichtige Zeit, mit der, wo der Blick hingerichtet sein muss. Die Tunden von England? Und die Dünen von Arabien und all die Neger mit der Nacht in ihren Ärschen. Die werden weiß geschrubbt, belästige mich nicht mit Kleinigkeiten, es ist alles bedacht. לאן הולכת גרמניה? אומנם סיימה להתמודד עם עברה. אגיד תבוא.
האם היהודים חשים ברצויים? מה יהיה בעידן שאחרי אנגלה מרקל? האם בהפגנות הלאומניות השבועיות בדרזדן משפריץ שובי עבר החוצה? האם הזרים המוסלמים של היום הם היהודים של פעם? ואיך להתמודד גרמניה עם האדולף הבא? And here stands the fear. כל בארבעת הפרקים הבאים של תסביך גרמניה, 70 אחרי המלחמה.